הצטרפתי זה לעזור לאנשים, כאילו זה הסיבה, ואם אפשר לטייל על הדרך ולאתגר את עצמי ולהכניס הכנסה אז יאללה על הדרך. החזון שלי הוא לגרום לאנשים לבוא ביותר, בראש פתוח יותר, לצאת מהקופסה. כי יש לנו מין מערכת כזאת שאנחנו מוטבים דרך מסוימת שלא כולם אוהבים אותה. וזהו, מישהו רוצה לשאול שאלות?